דני אבדיה פתח לילה את עונתו הרביעית ב-NBA בוושינגטון וויזרדס, אחרי שלפני מספר ימים האריך חוזה ל4 שנים נוספות בסכום אסטרונומי של $55 מיליון. הלילה הוא פוגש את אינדיאנה למשחק פתיחת העונה, ובלי לבזבז יותר מדי זמן, בואו נצא לדרך וננתח גם את המשחק של דני, גם את המשחק של וושינגטון וגם את המשחק של אינדיאנה, ומי הכוכב הכי גדול שלהם שנמצא שם בקבוצה. אז המשחק יוצא לדרך, וכבר במהלך הראשון אנחנו רואים את דני מאוד אגרסיבי מתחת לסלים. אולי זה לא מסתיים פה בסל של דני, אבל רואים מאוד התקפה. חשוב לראות את דני האגרסיבי, זה מה שמצפים ממנו לעשות בוושינגטון. מהלך יפה על ההתחלה. בצד של אינדיאנה, הכוכב הכי גדול שלהם ואחד מכוכבי הענק של ה-NBA ובעתיד והצעירים, טייריס הליברטון עם סל קל, פשוט מכונת אסיסטים ונקודות וכדורסל יפהפה. דני פה לוקח עוד ריבאונד וחסימה של גייטפורד, ותראו איזה אופי הוא מוביל את ההתקפה הזו ומסיים אותה עם אסיסט, ומיד אחר כך עוד התקפה של דני, רץ קדימה כמו ציפור, ועוד אסיסט שלו לטייריס ג'ונס. פתיחה נהדרת למשחק של דני, ולרבע הראשון רואים שהחוזה החדש נותן לו ביטחון. הנה שוב דני מקבל את הכדור, הטיה ובאגרסיביות, נקודות ראשונות של דני העונה. דני, אם הוא יקח במהלך העונה, אולי הוא יצטער שלא קיבל יותר כסף, אבל באמת זה מה שמצפים מדני. עוד פעם דני מובלת כדור, תראו איזה יופי, קוסט טו קוסט, מסיים נהדר. דני בא עם ביטחון מושלם לעונה הזה. בצד של אינדיאנה, אחרי שוושינגטון קצת רצה בהתחלה, פשוט הדברים התחילו לעבור דרך הליברטון, מסירה ענקית שלו לברוס בראון בצד, אחד מגיבורי האליפות שנה שעברה של דנבר, ואחד מהטריידים, ההחתמות האדירות של אינדיאנה, שחקן שיכול לקחת את הקבוצה הזו עוד צעד אחד קדימה. שוב הליברטון מתחיל להשתלט על המשחק ברגע שוושינגטון ביתרון, סטפ-בק, שלשה, השחקן זה יכול לעשות הכל, אני יכולה עליו להזמין גופייה שלו. בצד של וושינגטון, קוזמה מאוד אגרסיבי היה במשחק הזה, 25 נקודות, הקלה היה מוביל. סך הכל יש הרבה שחקנים שיכולים לייצר נקודות בוושינגטון, גם קוזמה, גם פול, גם דני אם הוא ירצה. והנה שוב הליברטון, מריץ התקפה ומוצא את אחד מקלעי השלשות הכי טובים בליגה, באדי היליץ' שמהשנה כנראה יעלה בתור שחקן שישי מהספסל ומועמד לעוד השחקן השישי של העונה. ג'ורדן פול, אנחנו מעבירים עליו הרבה ביקורת על האגואיסטיות, אבל תראו איזה יופי שהוא מושך פה את ההגנה ונותן כדור פנימה לגלינרי. אם ג'ורדן פול ידע גם למסור ולא רק לזרוק, יש אולי איזשהו פוטנציאל קטן לקבוצה של וושינגטון העונה. אבל הנה, שוב אנחנו רואים, הפעם זה נמברד שמוצא את ברוס בראון בפינה, הכוכב של אינדיאנה במשחק הזה עם 24 נקודות. באמת, הביאו אותו במחיר יחסית זול, דנבר לא יכלו לשמור עליו בגלל שלא היה להם מספיק כסף בתקרת השכר. ראינו קודם סל של טייריס ג'ונס, אחת מההחתמות החדשות של וושינגטון, והנה עוד סל של נמברד שמצמצם את הפער, ו-44-42 לוושינגטון. עוד מהלך נהדר שלו, פנימה למיילס טרנר, אחד מהחוסים הכי טובים בליגה, אחד מהסנטרים הוורסטיליים בליגה. יש לאינדיאנה פוטנציאל לקבוצה לא רעה בכלל, שאולי יכולה להתברג לפלייאוף. קוליבאלי, הבחירת דראפט החדשה של וושינגטון, שלקח גם את המספר 9 של דני עם שלשה הראשונה בליגה ונקודות יחידות שלו במשחק הזה. קוזמה, שוב, באמת, קלעי בחסד, כיף לראות אותו כל שנה משתפר, צובר ביטחון, ועכשיו בטח כשהוא שחקן מוביל בוושינגטון, אנחנו נראה עוד יותר הרבה ביטחון ממנו. אני פשוט חולה על השחקן הזה, באמת. תראו מה הוא עושה, תראו איזה יכולות. זה סל של סטף קרי, תוסיפו לזה את יכולות המסירה הנהדרות שלו, את הפייס הנהדר של הליברטון, ובאמת, שחקן כנראה בלתי עציר. אם אינדיאנה לא תלך לשום מקום, אני מאוד מקווה שהוא הולך לאיזושהי קונטנדרית בעתיד. וטק, עוד שלשה, השחקן הזה קולע, מוסר, לוקח ריבאונדים, אובי טופין פה מתלהב מהאסיסט הזה. עוד שחקן שעבר מהניקס לאינדיאנה, בתקווה שיוכל לעשות שם הפעם את הפריצה שלו. קוזמה גם כן המשיך להיות אגרסיבי, גם כן כשקוזמה הראש שלו במקום הנכון, יכול לייצר נקודות ויכול להיות מאוד משמעותי לעונה של וושינגטון, אם הוא יצליח לקלוע באחוזים טובים, כי זה עקב אכילס שלו, האחוזים מהשדה. הנה אחד מקלעי השלשות, שוב, הטובים בליגה, באדי היל, פשוט מכונת שלשות, וכשיש לך כוח כזה מהספסל, זה יתרון גדול לקבוצה. עוד מסירה נהדרת פנימה לטרנר, אם הוא יוכל לספק גם מהצד ההתקפי ולא רק מהצד ההגנתי תרומה לאינדיאנה, אז העתיד שלהם יהיה טוב העונה ויוכלו להתברג בפלייאוף. 143, 120, ובואו נקווה בשביל וושינגטון שיהיו להם משחקים הרבה יותר טובים בהמשך. בואו נעבור קצת המספרים של דני במשחק הזה. אז ככה, דני מסיים אותו עם 9 נקודות ב-20 דקות, 7 ריבאונדים, 5 אסיסטים. סך הכל זה המספרים שאנחנו רוצים לראות מדני, אולי קצת יותר נקודות,
אבל all around player שיכול גם לקחת ריבאונדים וגם למסור אסיסטים וגם חטף כדור, הפעם לא היה לו בלוק, אני הערכתי שהשנה היה לו מעל לבלוק וחטיפה למשחק לדני, זה הניחושים שלי. אחוזים מהשדה נהדרים 50%, הוא לא זרק לשלוש, אבל מהקו גם כן 50%, רק 2 עיבודים, והדבר הכי מבאס אולי, מדד מינוס 15 בפלוס מינוס, אבל מה לעשות, זה המצב בכל וושינגטון, ככה זה כשאתה מקבל בראש במשחק הפתיחה. חוץ מדני, מי שהיה טוב גם בוויזרדס במשחק הזה, זה כמובן קייל קוזמה עם 25 נקודות, וגם כן, אחוזים יחסית טובים מהשדה 50%. המטרה שהוא ישמור על משהו באזור הזה, ולא האחוזים הזוועתיים שיש לו בדרך כלל. ג'ורדן פול עם 18 נקודות, ותרם גם 5 אסיסטים, כמו שהזכרנו, אם פול גם יוכל לקחת חלק בניהול המשחק, זה יהיה נהדר בשביל וושינגטון. טייוס ג'ונס, אחד משחקני היחס אסיסטים עיבודים הטובים בליגה, הכי טוב בליגה בתכלס בשנתיים 3 האחרונות, 6 אסיסטים ורק 2 עיבודים. זה בצד של וושינגטון, ובצד של אינדיאנה, כמו שאמרנו, הקלע המצטיין ברוס בראון, שהגיע מדנבר, באמת החתמה ענקית של אינדיאנה, 24 נקודות ב8 מ-11 מהשדה ו6 מ-8 ל-3, תקליטו איזה מספרים משוגעים. טייריס הליברטון כמובן ממשיך כמו תמיד עם דאבל של נקודות ואסיסטים, 20 נקודות, 11 אסיסטים, 2 בלוקים, זה שחקן גם גבוה, הוא שיכול לעשות גם מלא פעולות הגנה, בגלל זה הוא שחקן פנטזי מעולה, וגם כן מעל 50% מהשדה. בנדיקט, שזה שם של מסעדה של ארוחות בוקר, מי שהוא בעונה השנייה שלו כבר בליגה, אחד מהרוקים מובילים בשנה שעברה עם 18 נקודות, אבל אחוזים זוועתיים מהשדה. ומיילס טרנר בשלו, כמעט דאבל, 3 בלוקים, אחד מהחוסמים ושחקני ההגנה הטובים ביותר ב-NBA. אם כל הדברים האלה יתחברו ביחד עם רובי טופין שינסה למצוא ככה רוח חדשה אחרי שעזב את הניקס, ועם באדי הילד שעולה מהספסל, ועם סמית גם כן, אינדיאנה יכולה להיות אחת מהקבוצות המפתיעות של העונה הזו. אתם יכולים לזכור ולרשום את זה להמשך. אתם מוזמנים להמשיך לעקוב אחרי הערוץ, מדי פעם אני אבחר משחקים ספציפיים לסקר ולנתח. אתם יכולים גם לכתוב כאן בתגובות אם יש משחקים שאתם רוצים שאני אנתח בעתיד, או משחקים שפספסתי ובא לכם שנעבור עליהם, קבוצות ספציפיות. לא לשכוח לעשות לייק לסרטון ולעקוב. ניפגש בסרטונים הבאים.